קהל נכבד, לרחבת הטקס מגיעים נשיא המדינה וראש הממשלה ורעייתו, מלווים על ידי יושב ראש מועצת יד ושם ויושב ראש הנהלת יד ושם. הקהל מתבקש לקום. המשמר יעבור לדום. משמר, דום. המשמר יחטיף את נשקו. אחטף, שק. המשמר ידגל את נשקו. דגל, שק. המשמר יחטיף את נשקו. החטף, שק! כבוד נשיא המדינה, ראש הממשלה ורעייתו, יושב ראש הכנסת ורעייתו, נשיאת בית המשפט העליון, כבוד הרבנים הראשיים, ניצולי שואה מהארץ ומחול, חסידי אומות העולם, מכובדיי כולם. בהתקדש יום הזיכרון לשואה ולגבורה, נרכין את דגל הלאום לחצי התורן. המשמר ידגל את נשקו. דגל, שק! המשמר יחטיף את נשקו. החטף, שק! להדלקת אבוקת הזיכרון, אתכבד להזמין את יושב ראש מועצת יד ושם, הרב ישראל מאיר לאו. הזיכרון הולכת להידלק, יושב ראש יד ושם. לפני 65 שנים, יושב ראש המועצה כאן, הרב ישראל מאיר לאו, ידליק את האבוקה. הרב מאיר לאו, ניצול שואה בעצמו, כאמור, מדליק את האבוקה הזאת. מיד נשמע את נאומי נשיא המדינה, שמעון פרס, שישא דברים. המשמר יחטיף את נשקו. ראש הממשלה, נתניהו, ישא דברים גם כן. המשמר יציג את נשקו. הצב, שק. הטקס הזה יימשך, כאמור, עוד לקצת למעלה משעה. המשמר יעבור לנוח. בעצרת הפתיחה הממלכתית הזאת. בבקשה לשבת. בכיכר גטו ורשה, ביד ושם. הר הזיכרון בירושלים. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווכם לחקוק בלבבכם, ושיננתם אותם לבניכם, בשבתכם בבית, בלכתכם בדרך, בשוכבכם ובקומכם. את הציווי הזה, הנשען על קריאת שמע, כתב ניצול אושוויץ, הסופר פרימו לוי, בספרו הזהו אדם. יום הזיכרון לשואה ולגבורה עומד השנה בסימן קולם של הניצולים. בתמונה שלפניכם נראים ניצולי שואה העומדים בסמוך לתמונתם, כפי שצולמו כילדים ביום שחרור אושוויץ. היום, 65 שנים אחרי, הם וניצולים רבים אחרים נמצאים עמנו כאן. את השיר תחת זיו כוכבי שמיים כתב הפרטיזן והמשורר היידי אברהם סוצקבר, זכרו לברכה. נשמע את מקהלת אנקור בניצוחה של דפנה בן יוחנן. Oh.
דבר נשיא המדינה, מר שמעון פרס. המשמר יעבור לדום. משמר דום. המשמר יעבור לנוח. עמוד נוח. ראש הממשלה וגברת נתניהו, נשיאת בית המשפט העליון, יושב ראש הכנסת, הרבנים הראשיים, שרים, יושב ראש מועצת יד ושם, יושב ראש יד ושם, חברי כנסת, אחי ניצולי השואה, הסגל הדיפלומטי, חסידי אומות העולם, אורחים יקרים. אחיי ואחיותיי בישראל ובתפוצות, הימים מתארכים, זהו סוף חודש ניסן, וערב יורד על בית ישראל. על הבתים במחנה יהודה, בקריית יובל, בקריית משה, בתלפיות, ברמות ובגילו. על גורדי השחקים בתל אביב, על גגות חיפה, על מישורי באר שבע, על מושב מולדת, בקיבוץ גרופית, בקריית שמונה. קרני השקיעה הנפרדות, מתל חי, מדגניה, ממצדה. הערב הזה ירד לפני שעה קלה גם על אנטופול, על ז'ורימין, על רודניק, על מיכלובה, עיירות ששלושת רבעים מתושבים.